שלום לכולם. היום רוצה לדבר איתכם על המעלה של בעל תשובה. מי הוא נקרא בעל תשובה? מה? רק מי שהיה עושה עבירות? כל החיים שלו עבר עבירות, הוא נקרא בעל תשובה? ואלה שהיו צדיקים והם צדיקים, הם לא נקראים בעל תשובה? או תגיד לי גם וגם. אז באמת, יש רק אחד שהוא נקרא בעל תשובה. אחד יחיד שהוא נקרא בעל תשובה. שימו לב, אפילו הצדיקים הגמורים, ברור העולם לא סומך עליהם. אברהם, יצחק ויעקב, בחייהם, הוא לא קורא להם אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. מה זה התורה הזה אלוקי? אלוקי הכוונה תורה של צדיק. רק אחרי שהם נפטרו מן העולם, אז קרא להם אלוקי. אלא מה, באמת יצחק, בחייו הוא קרא לו אלוקי, אבל כבר אחרי שהוא כבר היה זקן ועיוור, ואומרים שהאדם שהוא כבר עיוור, הוא כבר בטל מן העולם, אז באמת זה כאילו נפטר מן העולם. למה זה ככה? למה אחרי שהם נפטרים מן העולם, כאלה צדיקים וכל הצדיקים, למה רק אז הוא קורא להם צדיקים? לא מובן, לא מסתדר. אלא מה? אומרים שבורא עולם לא סומך על הצדיקים. אולי הם יחזרו אחורה, אולי יעזבו את היהדות. אני לא מבין. אברהם, יצחק ויעקב, אתה לא סומך עליהם, אולי יחזרו אחורה, יעזבו את היהדות? אברהם אבינו, הוא גילה את בורא עולם בעולם בגיל 3, שבר את כל העבודה הזרה של אבא שלו. הוא יחזור אחורה? שמע לך הגיוני, יעקב אבינו, ראש למאמינים, יצחק, נקה לגבי מזבח. הוא מסתדר. אלא מה? יש יצר הרע. היצר הרע הזה יכול להפיל את כולם. אין מצב, אין. ראינו, היה את אחר. אחר, יודעים מי זה אחר? אלישע בן לוויה. הוא היה הרב של רבי מאיר בעל הנס. צריכים להבין, על מה שאנחנו נזכר רק בתורה שהוא היה ובצדיקות שהוא היה, על העולם שלו, על מה שאנחנו נזכים. איזה צדיק הוא היה, אבל מה? הוא נפל, עזב את היהדות לגמרי, עשה הפקרות. זה דברים שהם לא מובנים, זה מעבר לשכל. אלא מה? הכוח של עץ שערה יכול להפיל את כולם. אז אם כן, מי זה נקרא בעל תשובה גם הוא? אז שימו לב, אני אדבר איתכם. אדם יכול כל החיים שלו לשמור את העיניים שלו, להיות קדוש, 40 שנה לא ראה אישה, כל החיים לומד, לא מדבר מילה, פרוש מן העולם לגמרי, והוא לא נקרא בעל תשובה. למה? כמו שאמרנו, יצר בשנייה אחת, בום, יכול להפיל אותו. אבל יכול להיות אדם פשוט, ממש, לא צדיק יותר מדי, אבל הוא נקרא בעל תשובה. איך זה יכול להיות? אז אומר רבי נתן, אם אדם יעשה תנאים בורא עולם, ויגיד לו בורא עולם, לא משנה מה יקרה, לעולם אני לא אעזוב אותך. לא משנה, גם אם חס ושלום אני אעבור עבירות, חס ושלום, לא משנה מה יקרה, לא, למה אני לא אעזור אותך? אני אחזיק בתפילה, בורא עולם, תרחם עליי, אבא תעזור לי. הוא מבטיח שמי שיעשה את זה, והוא ילך ככה, ולא משנה מה יקרה, תמיד הוא יחזיק בבורא עולם, תמיד הוא יקום, תמיד הוא יחזיק בתפילה, הוא לא יפול עם שום דבר, שכל הדבר שיש לו, הוא נקרא בעל תשובה. למה? כי הוא מבטיח שהוא יוציא אותו מכל הירידות שלו. תמיד הוא יהיה בעל תשובה, תמיד הוא יחזור. זה נקרא בעל תשובה. אבל הצדיק גמור הזה, שכל החיים שלו הוא עובד השם, אם הוא לא מחזיק בתנאי הזה, שלא משנה מה יקרה לו, למה לא עזוב אותך, יחזיק בתפילה תמיד, הוא לא נקרא בעל תשובה, כי יד שרה, השם מרחם, יכול להפיל את כולם. אז אנחנו נלך בדרך הזאת, אנחנו נזכה להיות בעלי תשובה. וזה היחיד שנקרא בעל תשובה. לכן, אנחנו להרגיל את עצמנו, הולך בדרך הזאת, שלעולם לא משנה מה יקרה, בעולם לא עזוב אותך עולם. אדם צריך להבין שאין ייאוש בעם כלל, זה לא איזה סטיקר, זה מהות של האדם, שהוא צריך לתת תמיד לקום מחדש, עוד פעם תפילות, ועוד פעם בעולם, אני רוצה אותך, תקרב אותי אליך. יש לנו הבטחה מרבי נתן, שמי שילך בדרך הזאת, הוא יהיה בעל תשובה גמור. הוא יצא מכל הנפילות שלו, והוא יזכה לתשובה שלמה. אמן כן ירצו.